יהודיות וערביות שלחה את אורית פוקס רותם למסע קולנועי של 10 שנים. התוצאה, סרט בכורה, סינמה סבאיה, שתוך זמן קצר כבש פסטיבלים, כתף בשבוע שעבר 5 פרסי אופיר, ונבחר להתמודד על הנציגות היוקרתית ביותר שיש, טקס האוסקר. ערן זינגר פגש השבוע את בימאית הסרט, שחקנית המשנה והמלהקת, שזכו בפרסי האקדמיה, ושמע מהן על החלום שהתגשם, ועל החלום הבא, השטיח האדום. תגידי, באום אל-פחם יש קולנוע, נכון? כן, אני אכיר לך את המנהל שם. מכירה אותו? כן, בטח. כי דיברנו איתם, רצינו, אנחנו ממש רוצים להקרין שם. כאן הכל התחיל. כאן הולד הרעיון לסרט שגרף לא פחות מ5 פרסי אופיר, אחד מהם הפרס על הסרט הטוב ביותר. כאן נסללה הדרך למועמדות לאוסקר. גבעת חביבה. פה נפגשנו פעם ראשונה. זאת הייתה הפגישה שלנו. מה שלומך? זהו הסרט העלילתי הראשון של הבמאית אורית פוקס רותם. אחרי לימודי הקולנוע בסם שפיגל, יצאה למסע שבמהלכו הנחתה סדנאות צילום לנשים. והמפגשים איתן שימשו מקור השראה לסרט. זה המקום, זה הכיתה שאנחנו... זה ממש כמו בסרט, אינה. פה את יכולה להתחבר עם המחשב, הכל תבדקי שהכל בסדר עם החיבורים. אמא שלי והנהר נפגשו ולמדו כאן צילום, וזה בעצם מה שהביא את הרעיון לצאת למסע הזה, לסרט. והסרט הזוכה, סינמה! כמה אמן וכמה את מאמינה עכשיו, הנהר, שהכיתה הקטנה הזאת, כאן בגבעת חביבה, קצת אלמונית, הופכת להיות מרכז של סרט כל כך פופולרי, כל כך הרבה פרסים. קודם כל, אני כל כך גאה באורית שהצליחה לעשות, לייצר ממשהו כל כך צנוע, מחשבה פשוטה, למשהו כל כך גדול. צריך להאמין, צריך לתת צ'אנס, במיוחד לצעירים שיש להם ברק ועיניים, צריך להאמין להם. שאפשר לעשות משהו שיגרום באמת לשינוי חברתי. אימא! אהלן, חביבתי. אני השתתפתי לפני 13 שנה בסדנה שנקראת בעיניים אחרות פה בגבעת חביבה. נפגשנו אחת לשבוע, והייתי חוזרת הביתה בהיי מטורף, ו... אורית צלצלה וסיפרתי לה על הסדנה וסיפרתי לה כמה נעים לי, כמה זה מעורר השראה. 8 שנים חלפו מהרגע שבו נולד הרעיון ועד לתחילת ההפקה, פחות מ2 שבועות ערכו הצילומים והסבלנות בסופו של דבר הייתה כדאית. פשוט כשהייתי נוכחת בסיטואציות הרגשתי שחבל שאף אחד לא רואה את זה, כי קורים פה דברים מדהימים. אבל הבנתי שזה דברים שאני לא יכולה לעשות בצורה דוקומנטרית, כי יש נשים שלא ירצו לספר את הסיפור שלהם. אני חושבת שכאן הסיפור הוא סיפור שלה, שהרבה יותר נוח לה דרך אחרות לספר את הסיפור שלה, ובלי להיחשף, אבל עדיין זה בעצם דרך אנשים אחרים. כשאתה רואה את הסרט, וגם זה באמת, זה אמיתי לחלוטין. לרגע מי שלא מכיר את הפרויקט ואת אורית ואיך היה מתרחש, אתה אומר שזו הסדנה באמת. יש גם חצובות. תודה. סינמה סבאיה הוא סיפור על קבוצת נשים יהודיות וערביות, עובדות עירייה, שנפגשות בסדנת צילום כחלק מגמול השתלמות. תספרי לנו קצת על עצמך. רונה, הבמאית שמגלמת דנה איבגי, מלמדת את הבנות כיצד להשתמש במצלמה, ולמעשה כיצד להתבונן אחרת בחיים שלהן עצמן ובחיים של הסובבות אותן. אני אומרת לך את האמת, כי אני מרגישה חופשייה איתכם, אבל הייתי עוברת מדרכה, כי הייתי מפחדת. פחדת שאנחנו נתפוצץ גם? הכל אמיתי, כל אחת מאיתנו לקחה את זה למקום מאוד מאוד אמיתי. היו מלא דברים על הסט שלא נכנסו לסרט. התחלתי לשמוע פידבקים שיש איזה קסם שמתרחש על הסט, שיש שם ניצוצות, שמשהו קורה, שיש חיבור נורא נורא חזק. מה, לא נאום בכל שנה שיש את הנהג? אני מאיר, לא מכפר. ג'ואנה סעיד, בת למשפחה נוצרית מכפר יסיף שבגליל, היא האחות הצעירה מבין 4 ילדים.
התחילה לימודי ספרות באוניברסיטה העברית, אבל במהרה התאהבה בתחום הטלוויזיה והקולנוע ולמדה עריכת וידאו בתל אביב. היא מעולם לא רצתה לעמוד מול מצלמה, אבל אז הגיעה הצעה להיבחן לתפקיד בסרט סינמה סבאיה. יש לך תמונה שלי בבית. כן, מה, לא ראית את התמונה הזאת אף פעם? כן, זו תמונה נורא מרגשת. פריים חזק לאללה. יש לי חלום, אבל קטן. זה שיהיה לי רשיון. אז למה את לא עושה? בן אדם אחר. הוא פשוט, בעלי אוהב לקחת אותי ככה למקומות. היו אלתורים, ולפעמים האלתורים עלו להרבה מתח, הרבה צעקות, אפילו אחרי הקאט. כי לא ידעתי מה אמור להיות לפי טקסט ומה בא מהבן אדם עצמו. אתם הכובשים. אני רוצה לדעת אם שני דברים. ואני לא באתי מפה מאף מקום. את באת, הגעת ממקום. מה אתה עשית? אבל זה שום דבר. עד שיש הוראה אחת שאני אומרת כאילו לרונה, לדנה איבגי, אני אומרת כאילו מה השיחה הזאת? וזה היה באמת לא בטקסט כאילו. אני רוצה לדעת לקחת את השחקניות המדהים. יאו! לצוות המוכשר של הסרט שלא סתם כולכם מועמדים יחד איתי. נוסף על הסרט הטוב ביותר, הוענקו לסינמה סבאיה פרסים על הבימוי, הליהוק, עיצוב התלבושות, ואת הפרס לשחקנית המשנה הטובה ביותר קיבלה ג'ואנה סעיד. רוצה להגיד לי שאני מתחרטת שהתחתנתי איתו. רואים את הסבל בפנים שרוצה להתפרץ והיא רוצה להגיד אבל לא יכולה להגיד, ואני חושבת זה הדבר הכי קשה שנשים ערביות עוברות, שאין מרחב בטוח בשביל לפתוח דברים כאלה. מישהי שתגיד שהיא עברה את הוללות, גם אם זה בילדות, גם אם זה בנישואין, גם אם זה בעכשיו, גם אם זה בעבר, יש בושה, יש האשמה של הקורבן. לא אמרת לנו מה החלום שלך. לעשות סרטים, נראה לי. נורא רציתי שזה יהיה סרט אוהב אדם. נורא רציתי שתצא ממנו, תצאי ממנו עם לב כזה מלא. שיעשה איזו תחושה של אופטימיות אולי. כי ראית את זה קורה לאימא שלך שהייתה חוזרת? ראיתי את זה קורה לאימא שלי בקבוצה שהיא הייתה בה. ובעיקר ראיתי את כל היופי הזה בנשים שאני פגשתי. וזה היה משהו שהיה נורא חזק בשבילי ורציתי שהוא יעבור הלאה. כשטוענים שתפקידו של הקולנוע הישראלי הוא להיות שגריר בעולם ולהראות את פניה היפות של ישראל, במידה רבה סינמה סבאיה ממלא את כל הדברים האלה. אני לא חושב בהכרח שאלה היו השיקולים ביצירתו, אבל אני כן חושב שזה במידה רבה השיקולים כן בהצלחתו וגם בגאווה שהוא מעורר בתעשייה פנימה. בנות, מילה אחת לא הוזכרה כאן ברעיון הזה. את יודעת מה היא? אוסקר. אוסקר. כמה זה עובר בראש? כמה פעמים ביום זה חולף בראש עכשיו? אני עסוקה בזה בקטע של לקדם את זה ולהגיע עם הסרט הכי רחוק, כי אני רוצה שכמה שיותר אנשים יראו אותו. אבל זה סיכוי, יש סיכויים קטנים מאוד, זה מתוך 90 עולים 15 ואז עוד 5. אבל בוא נדבר על ה... ברור שזה חלום. זה קטן שזה קורה. אם זה יקרה זה יהיה מטורף, זה יהיה מדהים. שם את זה על סדר היום, וזה מעצים מאוד את הנושא הזה הנשי, ובעצם זה זום כזה, זום אאוט, לכמה נשים יכולות להשפיע במרחב הציבורי, וכמה הסיפורים הקטנים של הנשים הם באמת המשמעותיים לחיים שלנו. סרט מאוד חזק לדעתי, כמה שהוא נראה פשוט, אבל הוא מאוד עמוק, מאוד דן בדברים... היום יומים של נשים, של החברה הישראלית בכלל, ישראלית פלסטינית. ואני חושבת שזה, מעצם האפקט שלו הוא כבר עשה. איזה פרסים הוא יקבל, כבר הפרס שלנו הוא באמת שהוא כבר עלה. זה הפרס האמיתי. והמודעות שלנו שעולה כל הזמן.